שלום לכל צופי ברקט טיווי, אנחנו כאן באופני ברקט. אנחנו עוד פעם בתוכנית עקרת המרצה עם דוקטור מיכל מוטרו, מרצה במרכז 3 שנים לזואולוגיה. בואו נצא לדרך. מתי התחלת לעסוק בתחום, תחום של הזואולוגיה? וואו, כשהייתי ממש ילדה, כבר מאוד נמשכתי לטבע, לחיות, לציפורים, ותמיד גידלתי בעלי חיים. ולפעמים זה מצא חן בעיני הוריי, לפעמים לא, אבל ידעתי תמיד שבזה אני אעסוק כל החיים שלי. ומה עשית כדי ללמד את עצמך את כל ה... ללמוד את כל הידע המדהים הזה שיש לך? קודם כל, בהתחלה אני חשבתי שפשוט אני אסתכל על בעלי חיים ואני ידע, ואז הבנתי שבעצם צריך ללמוד. ולמדתי בתיכון במגמה ביולוגית, באוהל שם ברמת גן, ואחר כך למדתי תואר ראשון בביולוגיה באוניברסיטת תל אביב. וזה היה קשה, כי אני חשבתי שנלמד על חיות וכל זה, ובסוף ראיתי שצריך ללמוד כימיה ופיזיקה ומקצועות שהרבה ומתמטיקה וסטטיסטיקה, מקצועות שפחות אהבתי, אבל התגברתי. ואז עשיתי תואר שני כבר ממש על צרעות מזרחיות, על דבורים, שגם עבדתי בזה. וכתבתי מאמרים בזה, וזה בעצם הכניס אותי לעולם המחקר של התנהגות בעלי חיים. ואז התחלתי לעשות את הדוקטורט, ולא יכולתי להמשיך על צרעות, כי נעקצתי יותר מדי פעמים והגבתי גרוע. אז עברתי לעבוד על נמלים, שאני גם אוהבת, ועשיתי את הדוקטורט על נמלים. חלק בברקלי, באוניברסיטה בקליפורניה, אחת האוניברסיטאות הטובות בעולם, וחלק באוניברסיטה העברית. ושם סיימתי את הדוקטורט על נמלים. ומאז אני גם מלמדת וגם חוקרת בעלי חיים, תמיד גם חרקים וגם עוד משהו. ומה זה? זה הכלב שלך? כן, זאת מנדי. מנדי זו כלבה שהביאה לי חברה שקוראים לה עינת, שהיא וטרינרית, עינת יניב. ומה שקרה זה ששתי בנות הלכו בנתניה ושמעו ליד פח זבל גדול, שמעו מין יללה קטנה. והן היו בנות שמאוד אוהבות חיות. והן ניגשו וראו קופסת קרטון, ובתוך הקופסה הייתה גורה קטנה קטנה. והם היו ירושלמיות, הם הגיעו לירושלים והביאו את הקופסה לעינת. ומעינת זה הגיע אליי. וזו כלבה שבאמת הייתה עם אנשים, ממש נתנו לה לאכול מבקבוק וכל זה. ועד שהיא גדלה, ובאמת מאז היא טובה מאוד עם אנשים וגרועה עם כלבים. כמה שנים יש לך אותה? 13. והרבה שנים את כבר איתה. ומה היה החיה שהכי התחברת אליה, הכי... עכשיו זה משתנה, אבל באמת למרבה הפלא, בשנה האחרונה אני מגדלת טרנטולה מיוחדת מוונצואלה כזו, היא מישראל, אבל במקור מוונצואלה, שהיא כחול כהה, עם בטן מזהב, וקיבלתי אותה כזו חומה וקטנה, ותמורת תוואי משי, והיום היא גדולה ויפה, ואני יכולה להסתכל עליה שעות, וזה בחיים שלי לא האמנתי שאפשר להתאהב בעכביש. וזה קרה. יש נחשה שאני מאוד אוהבת שקוראים לה קורנפלק. חוץ מהעבודה שלך במרכז ובאוניברסיטות ובמחקרים ובכל הדברים שאת עושה, מה את עושה בחיים, אם יש לך אפילו, אם יש לך בכלל זמן לעשות את זה אחרי כל הדברים שאת עושה? כל מה שאני עושה קשור לבעלי חיים.
חוץ ממה שמשפחה. אז אני גם עובדת ב... יש מקום שנקרא רטורנו, שזה של... פעם הייתי עובדת עם הבנים שם, אבל עכשיו עם הבנות, שזה בנות שעברו דברים לא נעימים בחיים, קשים, והם בשיקום, ואני מדברת איתם ככה בפינת החי, מטפלים יחד בחיות, וזה אני עושה בימי שישי. ושמעתי שאתה עשה כל שנה לקלהרי, משהו כזה, תוכלי לספר לי על זה קצת? לרוב יותר מפעם בשנה. בקלהרי יש מחקר שקשור למה שקורה, זה מדבר. יש בורות מים שנחפרו פעם מסיבה ביטחונית על ידי אנשים, וזה מקור מים גם לתורים, גם לעריות, גם להרבה בעלי חיים אחרים. והתורים מתקבצות שם ויורדות בהמוניהן לבור לפנות בוקר, כשהשמש זורחת, ובערב, לפני השקיעה. ואז יכול להיות אלפי תורים על הבור, ויורד עליהם בז, וטורפים אותם תנים, ומה שהכי מעניין זה שבתוך הזמן הזה, שהן ממש בסכנה, והן משמיעות קולות של סכנה, הן גם משמיעות קולות חיזור. ועל זה המחקר שלנו. יפה מאוד. תודה רבה שהסכמת להתראיין אצלנו, נקווה שניפגש שוב. תודה רבה לכם. תודה.